יש לנו את זה? יש לנו את זה. היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות כאן היוש, אני טל. אז, כפי שהבנתם מהכותרת, יש לי משהו להודיע לכם. האמת שאני מאוד מתרגשת לעשות את הסרטון הזה, לא ידעתי אם לעשות אותו או לא, אבל הרגשתי שאני מחויבת להתקן אתכם במה שקורה בחיים שלי, ומי שלא הבינה, אחותכם בהיריון. אז כן, כרגע כשאני מציינת את זה אני בחודש חמישי, אני לא יודעת מתי אני הולכת להעלות את הסרטון הזה, אבל כרגע אני בחודש חמישי, יש לנו בן. היו לי 3 חודשים ראשונים מאוד מאוד קשים, שבהם בקושי יכולתי לצלם, וכל הזמן נתתי לכם תירוץ אחר, וכל הזמן הרגשתי לא נעים בזה שאני לא מעלה לכם סרטונים ותוכן, אבל פשוט לא יכולתי, וגם כשצילמתי, אז עשיתי את זה באנרגיות האחרונות שלי, באמת. היו הרבה השקות שלא הלכתי אליהם, גם מהסיבה הזאת, ולא יכולתי לספר, אז אם איזשהו משרד יחסי ציבור רואה את הסרטון הזה, שידע. זהו, אז באמת היו 3 חודשים מאוד מאוד קשים, וגם עד היום קצת קשה לי לצלם סרטונים, בגלל שאני פשוט קצת חסרת אנרגיות, אבל אין מה להשוות לעומת 3 החודשים הראשונים. היום אני מרגישה הרבה הרבה יותר טוב, טפו טפו טפו. אני ממש מקווה שתבינו את העניין של תדירות הסרטונים, כי זה קצת יותר קשה לי לצלם ולערוך והכל. אני קצת יותר איטית בתקופה הזאת, אבל יחד עם זאת גם בא לי לנסות דברים חדשים בערוץ שלי. אני לא יודעת אם ראיתם את הסרטון שלי להתארגן איתי בים המלח, במלון, אז באמת שיתפתי אתכם שאני רוצה ככה לנסות דברים אחרים בערוץ, דברים שהם יותר משפחתיים אולי, זוגיים יותר, כל מה שקשור לאימהות וכאלה, ובגלל זה באמת רציתי לפתוח עוד ערוץ, כי אם זה באמת יעניין אותי, אני ארצה שזה יהיה בערוץ אחר ולא בערוץ הזה. זהו, אני לא מתכוונת לסיים סרטוני מעקב הרעיון וכאלה, כי קצת יותר אישי ופרטי שלי ושל כפיר. אבל כן, יש סיכוי שנפתח עוד ערוץ, כמובן שאני אעדכן אתכם במידה וכן. כמובן שאתם יכולות לעקוב אחרי גם באינסטגרם, שם אני מעדכנת יותר בתדירות, בחיי היום-יום, מה אני עושה, מה אני אוכלת, מה אני לובשת וכאלה. אז ממש מומלץ לעקוב אחרי שם. ואני חייבת להגיד שלמרות שהייתי קצת יותר איטית ו קצת פחות עקבית בערוץ, אתם עדיין המשכתם לצפות בסרטונים שלי ותמכתם והגבתם ועשיתם לייקים ושלחתם לי הודעות, ואני כל כך מעריכה את זה, באמת אין לכם מושג כמה זה חיזק אותי, כי לפעמים כשעושים אפילו הפסקה הכי קטנה אז זה קצת כזה מוריד את האנרגיות אם להמשיך או לא להמשיך, ובאמת אתם נותנות לי את הכוח ואת האנרגיות ואת המוטיבציה פשוט להמשיך ולא להפסיק ולעשות את מה שאני אוהבת. אז אני ממש מודה לכם על זה, באמת אני אין לי מילים להודות לכם. זהו, רציתי לעשות את הסרטון הזה ככה קצר לעניין, בלי יותר מדי חפירות, רק כדי לעדכן אתכם מה קורה בחיים שלי, בחיים שלנו. ויש גם עוד הרבה דברים אחרים שהולכים להשתנות, אנחנו גם בקרוב עוברים דירה, אז יכול להיות שנתעד את זה וכל מה שמשתמע מכך. וזהו, love you a lot, ונתראה בסרטון הבא. ביי סיסטרס!